רוכז דף זין עמוד א', נראה כעת חמש מימרס של רבי יוחנן ושם רבי יויסי, נתחיל בעניין יונת פילה ונעבור לנושאים אחרים. אומר רבי יוחנן ושומר רבי יויסי, מניין שהקודיש בו הוא מספלל, שנאמר ואבי יויסי מלרקודשי ושימחתי בבייסט פילוסי. לכאורה, אנחנו מדברים על עם ישראל, אז תפילוסום לא נאמר, היה מתאים לכתוב בבייסט פילוסום, אלא תפילוסים מכאן שהקודיש בו הוא מספלל. אז רואים מפה שגם הקדוש ברוך הוא מתפלל. מה עם לי? שאת הגמור עם מה הקדוש ברוך הוא מתפלל? עומר אבזוטר בארצו ואומר רב, יירוצן מלפוני, שיכבשו רחמי אסכאה שיא, ויגוילו רחמי על מידו איסאי. זאת אומרת, שיתגברו מידת הרחמים על מידת הדין. ואסנאי גמבוני במידת רחמים, ואכונס להם לפנים משור הסדין. אני לא אנהג איתם במידת סדין כפי מעשיהם, אלא לפנים משור הסדין, ואנהג איתם במידת הרחמים. דני אומר רב ישמואל בן אלישו, פעם אחת נכנסתי לאקטריקטוריוס לפניי ולפנים וראיתי הקסריקל כה השם צבוקויס, שהוא יושב על כיסי רום וניסו, ואומר לי, ישמואל בני בורחני. אמרתי לו, יהי רוצם לפניכו שאיכ בשור רחמכו אסקעסכו, ויגוילו רחמכו על מדויסכו ותסנאי גיבוננך במדעשור רחמים, וסיכונס להם לפנים משור הסדין, ונענה לי ברוי שוי אומר רש"י כמוידה בברכו ואוי ואוה נעומן, קדוש ברוך הוא, או אומן על הברכה שלי. וקומש מלון, מדוע מספר לנו את זה רבי שמואל בן אלישו, שלא תהיה ברכת אדיוט, קלו בעיניכו. ממשיכה הגמורה מהאמרה הבאה, מה, ואומר אבי יכול משום רבי יוסי, מיני שאין מרצין לאדם בשעת כעסו. אדם כועס, אל תפייס אותו עכשיו, תחכה שהוא יירגע, ואחר כך תפייס אותו. דכתיב פונה ילכו ואני חוי סילוך. אמר לו הקדוש ברוך הוא למוישה, המתן לי עד שיעברו פנים של זעם ואניח לך. אחר כך אני אשמע את הפיוס שלך. זה נאמר לגבי חטא העגל. שוי דגמורי, ומי כריתכי כמיה דקדשו בריכו? הקדוש ברוך הוא כועס? אין, דתניה, וכל זועם בכל יום. רואים בפוסו שהקדוש ברוך הוא כועס בכל יום. וכמה זעמו? רגע. וכמה רגע? אחד מחמשת ריבו הוא שמונת אלפים, ושמונה מאות ושמונים ושמונה בשעה? וזוהי רגע, ואין כל בריאה יכולה לכוון אותה שעה, חוץ מבילום אורושו, דכתיב בויודע דעס אליואין. היחיד שידע לכוון את אותה שעה זה בילום, שעל זה כתוב, שכתוב עליו, דעס דעס אלויה ויודע דעס אליואין. אשת דעס בהמת אלוהיה ויודע דעס אליואין, מה זאת אומרת שהוא יודע דעס אליואין? את הבהמה שלו, את האתון, הוא לא ידע למה היא נעצרה. אז דעס אין יודע, אלא מלמד שהיה יודע לכוון אותה שעה שהקדוש ברוך הוא כועס והיה לו מעלה אחת שהוא ידע לנצל, ידע לכוון את השעה שהקדוש ברוך הוא כועס, ואז לנצל את הרגע הזה ולקלל. והיינו דאמר לו לא, נביא לישראל, עמי זכור נו מה יועץ בולוק מלך מויוב וגוי מר, והפוסק ממשיך והוא מסיים, למען דעס צדקוי השם. מהי למען דעס צדקוי השם? אומר בלוזור, אומר להם הקדוש ברוך הוא לישראל דעו כמה צדוק כעס עשיתי עמוכם. שלא כעסתי בימי בילום אורושו. שאלמולה כעסתי, לא נשתה מסניהם של ישראל, סורידו פוליט. כל אותם ימים שבילום רצה לקלל את עם ישראל, הקדוש ברוך הוא לא כעס. ואני עוד אמר לי בילום לבולוק, מה אקויב? לא יקבו קייל. ומה אם לא זעם השם. מלמד שכל אותם ימים לא זעם. כך הוא אמר לבולוק, אני לא יכול לקלל אותם, כיוון שהקדוש ברוך הוא לא כועס באותם ימים, אז אין לי איך לנצל את הרגע של הכעס כדי לקלל אותם. ממשיכה הגמורה, וכמה זעמו <coughs> רגע. וכמה רגע? אומר רב אבינו עתים רבי אבינה, רגע כמימרי, הזמן שלוקח לומר את המילה רגע. ומינולון דרגע רותח. איפה רואים בפסוקים שהזמן הוא רגע, שנאמר, כי רגע באפוי חיים ברצועינוי, אז באפוי זה רשון כעס, זה כי רגע באפוי, ויבוי סיימא מאוכה. חבי כמעט רגע עד יעבור זועם. אז רואים שאחרי רגע כבר עובר הכעס, וימסרותך, אומר רבי, באנוכט לס שואי כו זה קורה בשלוש שעות הראשונות של היום, כי חברי קרבלת דתרנגול, דתרנגולי, בזמן שהקרבולת של התרנגול לבנה, וכוי יחד קרא, והוא עומד על רגל אחת. שאתה שיית הגמורי, כל שייטי ושייטי נמי כוי יוכי. אנחנו רואים שהתרנגול, גם בשעות היום, במשך שעות היום, קורה כמה וכמה פעמים שהוא עומד ככה עם קרבולת לבנה על רגל אחת. עונה גמורי, כל שייט איס בישורי קסום קיי. בכל שעה עדיין יש איזשהו שורה של אדמומית. באי שייטה ליזבי שורייקה סומכה, היא כולה לבנה. אומרת הגמורי מייסה באותו עניין, ההוא צדוקי דאבי בשבוסי רבי ישועה בן לוי. שכן של רבי ישועה בן לוי צדוי אבי קומצר ליטובה בקרוי, הוא היה כל הזמן מנסה להוכיח את שיטתו מפסוקים. יואים אחד, שוקל תרנגול, רבי ישועה בן לוי החליט לעשות לזה סוף, לקח תרנגול, ואויק מבן קרעי דה ארסה. העמיד את התרנגול בין רגלי מיטותיו, ואי אין סובר, כמותי האיש הייתא, אל תא, ברגע שאני אראה את הרגע הזה שהתרנגול עומד על רגל אחת עם כרבולת לבנה, אני אקלל אותו ויסיים עם הסיפור הזה עם הצדויקי. כמותי האיש הייתא, נאים. בדיוק באותו רגע, הוא נרדם. עומר, שמע מינו לב אורח ארל מי ודוכי. זה לא דרך ארץ לעשות ככה, ולמה? כיוון שאם הקודש הוא לא רוצה שיקרה לו משהו, אז אתה בא ומנצל את הרגע הזה שהוא כועס כדי להשתמש עם זה לצרכים שלך, זה לא דרך ארץ. ויש לנו גם פה סוג. ורחמו על כל מייסוב, יש עניין לרחם על כל יצורי האדם, זה כולל גם את הצדוקי. רחמו על כל מייסוב כסיב, וכסיב, ויש גם עוד פוסוק, גם אנויש. לצדיק, לא טוב, לא טוב שיבוא עונש על ידי הצדיק. תנא משמיד רבי מאיר, בשעה שהחמה זורחת, וכל מלכי מזרח ומאירוב, מניחים כעסריהם בראשיהם, ומשטח אבים לחמו מיד כועס הקדוש ברוך הוא. מתי זה קורה? כשמלכי ומויסוי לום עובדים עבוד אזוריהם. עוד מימרי, ואומר אבי יוחנן ושומר אב טובה המרדות אחת בליבו של אדם יותר מכמה מלכיות. כשאדם מקבל איזשהו מוסר אסכל, איזשהו תובנה לחזור בתשובה, זה יותר טוב מאשר כמה וכמה מכות שנאמר. כתוב הפוסוק, ונראה את הפוסוק בפנים, ורידפו אס מהעוור, ולא תשיג אותם, ובקשתם ולא תמצא. כתוב על עם ישראל שנמשלו לאישה, והקדוש ברוך הוא כביכול נמשל לבעל. וכתוב שהעם ישראל ילכו אחרי המכות שהקדוש ברוך הוא ייתן להם שמבואר שם בפוסק קודם ילכו ויחפשו את כל העבוד אזור האחרים שיעזרו להם ולא יעזרו להם ואז יאמרו אלכו ורשובו אל אישי אורישו כי טוב לי אז מאותו. אז רואים שמתי זה עזר לא המכות שהם קיבלו עזר אלא מה כן עזר זה שהם, זה שהם החליטו לחזור בתשובה ואומרו אל אלכו ורשובו אל אישי אורישו כי טוב לי אז מעטו יש לו גישרמר, יותר מ-100 מלכיוס. יש לנו פה סוג שכשאדם מבין איזשהו ערעור תשובה, איזשהו תובנה, זה יותר טוב אפילו מ-100 מלכיות, שנאמר, תייחת גערה במבין, מעקות כסיל במאה. הגערה במבין, כשאדם מתבונן ומשנה את דרכו, זה נכנס בו יותר מאשר להכות כסיל מהמלכיות. 100... עוד מאמרי, ואומר רבי יוכל משום רבי יויסי, שלושה דברים ביקש שמוישים לפני הכו תשבוכו ונוסן לוי. ביקש שתשרש שכינו על ישראל ונוסן לוי שנאמר. כתוב הפוסק ונראה את הפוסק בפנים. ובמה יבודה איפה כי מצאתי חן בעיניך, אני ועמך, הלוי בלכתך אני רוצה שאתה את שכינו זכור איתנו. אז אם כן, הוא ביקש שתשרש שכינה על ישראל ונוסן לוי, שנאמר הלוי בלכתך ביקש שלא יתשרשכינו על עבדי ככווי ונוסן לוי שנאמר ונפלינו אני ועמכו, כתוב בהמשך הפוסוק ונפלינו בזה ניבדל אני ועמכו מכל אום אשר על פני האדומו זאת אומרת שאצל אוי אומויסאוילום לא שכינו נוסחו ביקש לו ידיעו את רוחו של הקדוש ברוך הוא ונוסן לוי הבקשה השלישית לדעת את דרכי הקדוש ברוך הוא שנאמר או ידיעי נינוי שדרוכהו אמר לפניו ריבונו של אילום מה הוא רצה לדעת? הוא שואל את הקדוש ברוך הוא מפני מה? יש צדיק וטועיב לוי, ויש צדיק ורע לוי. יש רשע וטועיב לוי, ויש רשע ורע לוי. אמר לו, מוישה, אני אסביר לך. צדיק לוי, צדיק בן צדיק. כיוון שגם אביו היה צדיק, אז ממילא מגיע לו גם טוב בעולם הזה, בנוסף לשכר בעולם הבא. צדיק ורע לוי, צדיק בן ראשו. ואותו דבר אצל רשעים, רשע וטועיב לוי, זה רשע בן צדיק. אז כיוון שאביו היה צדיק, אז לפחות בעולם הזה, טוב לו. את השכר, את העונש על המעשים שלו, יקבל בעולם הבא. רשע ורע לוי, רשע בן ראשו. וכעת הגמרא תיכנס לבאר את הממרי הזו. עומר אמר, צדיק וטולי צדיק בן צדיק, צדיק ורע לוי צדיק בן ראשו. זאת אומרת, יוצא מפה, שאנחנו מענישים בן אדם על מעשה אבותיו. בגלל שאביו היה רשע, אז לכן יהיה לו רע, באוי לו מה זה? שאת הגמור איני ואוקסיב פוקד עון אבות על בנים. יש פסוק שהקדוש ברוך הוא מעניש את הבנים על העוון של האבות שלהם. וכסיל, ובנים לא יומתו על אבות. יש פסוק, מי כנגד, שכתוב להפך, שהבנים לא יקבלו עונש בגלל המעשים של אבותיהם. ורמינן קרו יהדודי. שאלנו סתירה בין הפסוקים. ומשנינן, ותירצנו, לא יקשה. או כשאוחזין אבו יסיים בידיהם, או כשאין אוחזין אבו יסיים בידיהם. תלוי מה הוא עושה. אם הוא גם רשע, יקבל עונש גם על המעשים שלו, וגם על המעשים של אביו. אם הוא צדיק, לא יענישו אותו על מעשה אביו. ואילו כאן, אנחנו אומרים שצדיק בן רשע, כן מקבל עונש בגלל מעשה אביו, אלא אוכי כה אמר לי. אומרת הגמרא, צריך לומר שהקדוש ברוך הוא ענה לו, כשהוא הסביר לו את דרכיו, בצורה שונה. צדיק ותוהיו לו, לא, צדיק גמור. צדיק ורע לו, צדיק שאינו גמור. צדיק גמור, טוב לו גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. אם הוא לא גמור, זאת אומרת לא צדיק גמור, אז... אז לא טוב לו בעולם הזה, ואת השכר על המעשים שלו יקבל בעולם הבא. ולמה? כיוון שיש איזשהו מייסים שהם לא טובים אצלו, אז נותנים לו כבר את העונש בעולם הזה כדי להיפרע ממנו, כדי שבעולם הבא הוא כבר יגיע נקי ויקבל רק שכר. ואותו דבר אצל רשע. רשע וטוי בלוי, רשע שאינו גמור. אז יש לו גם מעשים טובים, אז נותנים לו את השכר על המעשים טובים פה בעולם הזה, בעולם הבא הוא יקבל רק עונש. רשע ורע לוי, רשע גמור. ואומרת הגמורי, המימרי הזאת הוא פליגי דרבי מאיר, כשאנחנו אמרנו שמוישה רבינו ביקש שלושה דברים וקיבל את שלושתם, זה חולק על רבי מאיר, דומה רבי מאיר שתיים נתנו לו, ואחת לא נתנו לו, <coughs> שנאמר, וכניסיס אשר אוכל, אף על פי שאינו הגון. הקדוש ברוך אומר למוישה, גם מי שלא הגון, אם אני מחליט לחון אותו, אז אני מכונן אותו, אף על פי שאינו הגון, וריחמתי את אשר ארחם, אף על פי שאינו הגון. אז אם כן, יש מחלוקת, האם הקדוש ברוך הוא ענה למוישה למה יש צדיק ורשע שטוב לו ושרע לו? האם הוא ענה לו, כמו שאמרנו, שתלוי אם הוא צדיק גמור וכן תלוי אם הוא רשע גמור? או שהוא אמר לו, לא, זה אני משאיר איתי את הסיבה לכך, מי שאני רוצה, אני עושה שיהיה לו טוב, ומי שלא, אני עושה שיהיה לו לא טוב. ממשיכה הגמרא את המשך הפסוקים בפרשה הזו. ויאמר לא תוכל לירויס אספוני. הקדוש ברוך הוא אומר למוישה לא תוכל לראות את פניי. תנא בשמיד רבי שעה בן כוחו. יש לנו ברייסה בשם רבי שעה בן כוחו. כך אמר לו הקדוש ברוך הוא למוישה. כשרציתי, לא רצית בסנה, קראתי לך. ואז כתוב מוישה פונו. אז לא רצית לראות אותי. אז ממילא עכשיו שאתה רוצה איני רוצה. לכן עכשיו אני אומר לא תוכל לראות שמואל נחמני מה שאנחנו עכשיו אומרים שכשכתוב, לודו חל יוראי של ספונאי, הוא קיבל את זה כעונש על מה שהוא הסתיר את פניו בסנה, זה חולק על מימר של רב שמואל בנחמני יומר אבי יונוסון. שהוא סובר להפך, מה שהוא כיסה את עצמו בסנה, הוא קיבל על זה סחר. רב שמואל בנחמני יומר אבי יונוסון, בזכר שלוש, זכה לשלוש. בזכר ויסתר מוישה פונוב, שכתוב בסנה, זכה לקלסטר פוני. בזכר כי ירא, כתוב שהוא הסתיר כי הוא ירא, כי הוא פיחד, זכה לביירו מגשס אילו. כשראו את קלסטר פונו כשהוא חזר מההר, כתוב שעם ישראל פחדו מלגשת אליו. בשכר מהביט זכה לב את תמונת השם מהביט. אז אם כן, יש מחלוקת נוספת, האם כשמוישה רבנו הסתיר את פניו בסנה, הוא קיבל איזה שכר? שכשהוא חזר מההר, אז פניו העירו? או להפך, שהוא קיבל איזה עונש, שהוא לא שכשהוא רצה לראות את תמונת השם, חושבי ברוך הוא לא הסכים. ממשיכה את הפסוק האחרון בפרשה. ועשירויסי אסקפי ורואיסו אס אחורי עומר רב חנא בר ביזנא ומרב שמחסידא מלמד שהראה הקדוש ברוך הוא למוישה קשר של תפילין עוד מימרה האחרונה ועומר רבי יוחנן ושומר רבי איסי כל דיבור ודיבור שיצא מפי הקדוש ברוך הוא לטויבו אפילו התנאי לא חזר בו הקדוש ברוך הוא שנותן איזושהי הבטחה לטובה גם אם זה הבטחה על תנאי אם יקרה אם תעשה כך וכך אז תקבל כך וכך הקדוש ברוך הוא לא חוזר בו גם אם לא יתבצע המעשה הזה מנולון ממוישה רבינו, שנאמר, ערף ממני ואשמידם. קביש ברוך הוא אומר למוישה, אחיך את העגל, בוא תעזוב אותי, תן לי להשמיד את עם ישראל, ואעשה אוי סחור לגוי עוצו, אתה תהיה ראש האומה. אף אגא דבוי, מוישה רחמא לא דמינסה, הוא ביטלו, מוישה רבינו לא הסכים, הוא אמר, אם אומה של שלושה ראשים לא מחזיקים מעמד, אז ודאי שאומה של ראש אחד לא יחזיק מעמד, והוא לא הסכים לכך, אפילו אוכי אוקמא בזארי. אז למרות שלא יתקיים ש... השמיד, שהקדוש ברוך הוא השמיד את עם ישראל, בכל אופן את ההבטחה לעשות אותו לגוי עצום התקיים איפה שנאמר בני מוישה, גרשם ואליעזר. והיו בני אליעזר רחביו, הרויש, וגויימר. ובני רחביו רבו למעלה וגויימר. ותני רבי יוסף, ברייסה בשם רבי יוסף, למעלה משישים ריבו. שכתוב שבני רחביה היו רבו למעלה, היו הרבה, הכוונה יותר משישים ריבו. מאיפה אנחנו לא יודעים את זה? אסי רביו רביו כתוב בברייסה. כסיב אוכל רובו למעלו, וכסיב עוסם ובני ישראל פורו ואיש רצו ועירבו. אז כמו שבמצרים עם ישראל היו למעלה מ-60 ריבו, כך גם זרוי, שמוישה רבנו הגיעו, הגיע ליותר מ-60 ריבו. אז רואים שההבטחה שהקדוש ברוך הוא מבטיח, גם אם בסוף לא התקיים התנאי שהוא לא השמיד את עם ישראל ועשה אותו לראש האומה, בכל אופן הוא קיים את ההבטחה של הטובה הזאת. אז אם כן, מה יש לנו כאן? חמש מיימריז. של רבי יושעון ושם רבי יויסי, ממרא ראשונה ראינו שהכביש בורחו מתפלל, הבאנו גם את התפילה והבאנו את המייסה של רבי שמואל בן אלישע שבירך אותו, את הנוסח של התפילה, ממרא שנייה שאין מרצין לאדם בשעת כעסו, והבאנו שהכביש בורחו הוא... כועס, והבאנו גם כמה הכעס שלו, ואת כל המייסה עם רבי ישועה בן לוי שהיה לו צדוקי והוא רצה להרוג אותו, ו... בסוף הוא ראה שזה לא דרך ארץ שקדוש ברוך הוא זימן שהוא יהיה, שהוא יירדם בזמן הזה שהקדוש ברוך הוא כעס. ממרה שלישית, שרבי יוחנון אומר בשם רבי יויסי שטובה מרדות אחת בליבו יותר מכמה מלכיות. עוד ממרה שביקש מוישה שלושה דברים וקיבל שלושה דברים. וממרה האחרונה, שכל דיבור ודיבור שיוצא מהקדוש ברוך הוא, לטובה, אפילו על תנאי, לא חוזר. ראינו שתי מחלוקות בעניין של בקשה השלישית שהוא ביקש לדעת את דרכיו של הקדוש ברוך הוא. לפי רבי יוחנן בשם רבי יויסי הוא קיבל תשובה לכך. מסקנת הגמרא היה שתלוי אם צדיק גמור או לא צדיק גמור, רשע גמור או לא רשע גמור. ולפי רבי מאיר הוא לא קיבל תשובה על זה אלא הוא אמר לו מי שאני רוצה אני מכונן ומי שאני רוצה אני מרחם ומי שלא אז לא. מחלוקת שנייה האם כשמוישה הסתיר פניו בסנה הוא קיבל איזה שכר או להפך שהוא קיבל איזה עונש, שכשהוא רצה לראות את פניו, רביש ברוך הוא אמר לו, אתה לא תוכל לראות את פניי.